ועכשיו לפינתנו הקבועה, עושים סדר ומבינים פינוי-בינוי עם תמיר חפץ, מנכ"ל קנטור התחדשות עירונית. אהלן. היי תמיר, אז באמת בפינות הקודמות שלנו הסברת באופן כללי על פינוי-בינוי, ועברנו על כלל שלבי התהליך. היום אנחנו נדבר על איך מניעים בעצם את התהליך הזה בבניין. אז תיתן לנו את הדגשים העיקריים והחשובים, איך בכלל מתחילים? אוקיי, אז קודם כל, מה שחשוב כשמתחילים, קודם כל זה לבדוק שבכלל יש התכנות לפרויקט של פינוי-בינוי, אותם ה-38 בבניין. איך אתה עושה את זה? נגיד שאני איזה דייר וככה בא לי הרעיון. כמובן זה צריך להיות בניין ישן, אם זה בניין חדש, זה לא רלוונטי. פשוט אפשר להיכנס לאתר העירייה ולראות מדיניות העירייה באותו אזור שאתה גר. יש אזורים נגיד שזה על צירים ראשיים, והעירייה באמת עושה העצמת זכויות, מאפשרת לעלות לגובה. ויש אזורים שדווקא רוצים לשמור על הקיים, לא לצופף, אפילו יש אזורים של שימור. אז דבר ראשון, לך תעשה את הבדיקות, אפשר באתר העירייה, אפשר לפנות למנהלת המקומית. ונגיד שיש התכנות לפרויקט הזה, מה הם הדגשים להתארגנות הראשונית של הדיירים? אז זו שאלה טובה, ובגלל שאנחנו בישראל, אז תקשיב, דייר שיש לו רעיון של לעשות פרויקט של פינוי-בינוי בבניין שלו, דבר ראשון הוא צריך לארגן את כל הדיירים ולהודיע להם, חבר'ה, בדקתי, אפשר לעשות פרויקט, אפשר לעשות את זה בקבוצת וואטסאפ, להקים בבניין, אפשר לקבוע פגישה מתחת לבניין, ממש תונת בקומת העמודים, אפשר היום עושים את זה הרבה בזום, אבל דבר ראשון לשתף את כולם. למה? כי אנחנו ישראלים, אתה יודעת, ברגע שהם משתפים אותנו במשהו, ישר אנשים מתחילים לחשוב, והנה הוא עושה עלינו איזה קומבינה. אז לשתף את כלל הדיירים, לזמן אותם, להגיד, חבר'ה, תקשיבו, עשיתי בדיקות, הייתי בעירייה, דיברתי עם יזם, יש התכנות. ככה בעצם אני מודיעה שאני מנסה לקדם פרויקט, בדיוק, נכון? ובאותה הזדמנות גם ישר להגיד מי רוצה לקחת חלק, להקים איזושהי נציגות זמנית, איזשהו ועד מקדם, שחשוב גם שהוא ייצג את האוכלוסייה בבניין, עם יש סוגי אוכלוסיות, או כמה כניסות מכל כניסה, ועם הצוות הזה בעצם אפשר להתחיל לפעול. אז הודענו, קיבלנו שיתוף פעולה, הוקמה גם נציגות, מה עכשיו? אז עכשיו למעשה צריך לגייס גם יזם, וגם בעצם צוות שילווה את בעלי הדירות, צוות שבעצם ישמור עליהם. עם מה מתחילים? אז תראי, זה תלוי במקרה. יש מקרים שלמעשה מההתחלה, מי שיזם את הפרויקט זה יזם שבא והציע לדיירים, וכבר התחיל איתם איזשהו קשר, ואז יכול להיות שבעצם היזם הזה נראה לנו טוב, ואפשר להתחיל לקדם את זה. אני אסביר את זה בפרק הבא, פרק שכולו יוקדש רק איך לבחור יזם ואיך לבדוק את ההצעה של יזם. זה סופר קריטי, אנחנו נדבר על זה פרק שלם. אוקיי. אז אם יש יזם, אז לגייס צוות מלווה, ואם עדיין אין יזם, אז מן הסתם לגייס צוות מלווה. אבל מה קודם? קודם אני פונה ליזם, או קודם אני פונה לשמאי, עורך דין ומפקח? אז מעולה, אז אמרתי, אם אין יזם בתמונה, תפנה, תקים צוות, ואותו צוות בעצם יפנה ליזמים, ויבקש מהם לתת הצעות לפרויקט, אולי יעשה איזה מיני מכרז. אם כבר יש יזם, אז אפשר במקביל לעשות את זה. מה שחשוב אבל בצוות הזה, וזה דגש מאוד חשוב, לשים לב שהחבר'ה האלה, גם השמאי, גם העורך דין, גם המפקח, כולם הרבה ניסיון בהתחדשות עירונית, התחילו, סיימו פרויקטים כאלה, כן. כי זה מאוד מאוד חשוב. וחשוב לציין שבעצם לכל הצוות הזה כמובן, גם אם עוד אין יזם, היזם בהמשך ישלם, שמי ששומע לא יחשוב שצריך לשים יד בכיס בשביל זה. התחדשות עירונית, אתה יודע, אומרים זה כמו דייט, באים בלי ענק. טוב, אז הבנו איך מתארגנים, אבל לגבי הנציגות, כדאי להיות בנציגות, לא כדאי להיות בנציגות, זה לא אחריות גדולה מדי, יבוא לך בטענות. שאלה מצוינת. אז תקשיב, בהתחלה זה נציגות מאוד ראשונית, אחרי זה בוחרים עורך דין, הנציגות מראיינת כמה עורכי דין, מביאה לדיירים, בסוף הדיירים בוחרים את העורך דין, והוא מחתים את כולם על ייפוי כוח, זאת אומרת, מישהו בעצם הישות המשפטית פה זה העורך דין, הנציגות רק משמשת בעצם מין סוג של צינור כזה בין הדיירים לבין היזם, כי היזם לא יכול לנהל, אתה יודעת שפרויקטים 200 דיירים, אי אפשר לנהל משא ומתן 200 דיירים, אז הנציגות בעצם מובילה את זה, אבל בסופו של עניין, ההסכם המשפטי, החוזה הוא בעצם היזם מול כל בעל דירה בנפרד שחותם על הסכם, ולכן הנציגות, אין פה שום חשיפה. עוד משפט אחד בעניין. אין שום חשיפה, זאת אומרת, חותמים לנציגות שהם לא אחראים בשום דרך, יש להם איזשהו ביטוח. העורך דין צריך להכניס במסמך של המינוי נציגות, שבעצם הנציגות אינה חשופה, לפעמים גם הנציגות מבקשת מהיזם לתת איזה כתב שיפוי, אנחנו בתור יזם נותן את זה, אני לא רואה בעיה עם זה, אבל לא באמת צריך את זה. מה שכן אני רוצה להגיד, נציגות חזקה זה בסיס לפרויקט שיצא לפועל. אז מי ששומע אותי עכשיו ורוצה שהפרויקט בבניין שלו יצא, תצטרפו לנציגות, אל תהיו עצלנים, כי נציגות חזקה שדוחפת, זה הבסיס להצלחה של פרויקט. יאללה, מדהים. תודה רבה. תודה לכם.